זהו, מה אתה חושב? וואי, הכי רפקט הכי טוב שראיתי עד עכשיו. וואלה, באמת זה הרפקט הכי טוב, הכי בשל שהראית לי. אבל זה אני אומר, זה לא רפקט, עוד הרבה עבודה. זה לא, זה כאילו גרסה סופית, אחי. אני הקנה עוד יומיים, כאילו זה לא ישתנה הרבה כבר. הקנה של זה? של הגרסה? של כן. תשמע, מדהים. אחי, כל הזמן היה לי בראש בדיוק, רק שלא ייגע בזה. רק שלא, רציתי להגיד לך, אגב, אין, אל תיגע בי, תסגור את זה. זה כאילו, גם אני הייתי אומר לך, אם אתה שואל אותי, גרסה הכי טובה. אני לא, כאילו, כל רגע. צולה מדהים, צולה מדהים. וואלה. כאילו, הבנת את הסוף? כאילו, הבנת שזה הכל כאילו בראש של הגיבור ו... בטח, בטח, ועוד איך. זה רק בראש של הגיבור. רגע. זה חשוב. יש לו איזה... תשמע, יש הרבה כנות, יש הרבה אמת ב... וזה מאוד עתה, הסרט הזה. זה מה ש... והסצנה הזאת עם ה... אתה יודע, שבסוף, שהכל לא רואים כלום, והכל חשוך, ו... וזה נופל, וכאילו המצלמה נופל, כאילו אני נופל, הצופה נופל, העולם... זה הכלום הזה שיש בראש של הגיבור, מה זה הכלום הזה? כאילו, לא מבינים כלום, ו... לא, הסצנה בסוף אתה מתכוון? כאילו ליד ה... כן, ליד ה... האמת שזה באמת המצלמה נפלה, אנחנו... כאילו זה בטעות, פשוט לא היה לי מה עוד להכניס חוץ מזה, אתה יודע, זה... זה עבד, אני מאוד אהבתי את ה... תשמע, זה... מה עם המשחק? מה אתה חושב? כאילו, אני עבדתי איזה חודשיים חזרות ו... בתורה, חודשיים? נראה שזה הקבוצת תיאטרון שלך קבועה. האיש הזה, הזקן, מה? בן אדם לא יודע לשחק, אתה מוציא אותו מהרחוב וזה, וזה מה שאתה מוציא ממנו? לא. מדהים, אחי, לא ראיתי עבודת נונקטור בחיים שהיא כזה. לא, הוא שחקן מקצועי, אחי, הוא די מוכר. לא, הזקן, הזקן. כן, כן, הזקן. הגיבור. שילמתי לו, אחי, גם שילמתי לו איזה 1,500 שקל. זה שחקן מקצועי, הוא עובד בטלוויזיה, בתיאטרון, כאילו מבימה שם. הילד מדהים. הילד, השמן הזה, והסצנה בסוף, עם הפן הזה, הקצת רועד, עם הוואפל בפינה, ואיכשהו רואים שהוא רוצה להסתכל על זה, אבל הוא לא. עם הוואפל. עם הוואפל? וואלה, זה לא... האמת שזה בטעות השארנו את הוואפל שם, המפיקה פשוט שלך, היא אכלה וואפל ב... כאילו זה לא... תשמע, אני שמח שזה עבד לך, אבל זה לא... לא, אבל זה עבד. עזוב, זה עבד, זה... לא, אבל תגיד לי... זה נמצא, זה פה, אל... תגיד לי את האמת, כאילו, זה נורא חשוב לדעה שלך, אתה יודע, אם זה באמת עבד לך, זה... כאילו, זה הפעיל אותך רגשית, כאילו? המוזיקה מדהימה. המוזיקה... העיפה אותי. וואלה. כן, אני... פשוט עבודה עם מלחין כזו, ש... מלחין, אז... שאתה יכול ללמד את בנקות. זה... לא, זה מוצרט, אחי, לקחת את זה מיוטיוב, זה לא עבדתי עם שום מלחין, האמת, כי כאילו לא היה זמן. זה לא משנה, אני רוצה להגיד לך, באיזשהו מקום זה לא באמת משנה. משנה שזה פה, שחשבת על זה, וששמת את זה פה.